וברכה לכל הצופים. אנחנו בסדרת שאלות ותשובות בנושאים הקשורים לנפש האדם. את השאלות שלכם אתם יכולים לשלוח אל המייל שמופיע כאן בתחתית המסך. והפעם אנחנו רוצים להתייחס אל אדם ששואל איך מתמודדים עם הסחות דעת. וזו שאלה חשובה מאוד. איכות החיים שלנו תהיה תלויה באיכות המיקוד שלנו בחיים. ההצלחה בכל תחום בחיים תהיה תלויה במיקוד של האדם, בעבודה, בחברה, בקהילה. אדם שעובד ומעניק תשומת לב לעבודה שלו, אפילו שעה ברצף, יצליח הרבה יותר מאשר אדם שכל 10-15 דקות פונה לטלפון, לשיחת מסדרון, לבדוק דואר אלקטרונים. עוד דוגמה אחרת, אדם שנמצא הבית עם הילדים לזמן איכות, אבל כל כמה רגעים יענה הטלפון, ינסה להשלים עוד עבודה, עוד מטלה, בבית או בדברים שמחוץ לבית. במחשבות שלו הוא עסוק בדברים אחרים, הוא מרוכז בעבודה, לכן הוא פחות יצליח להיות קשור להורות שלו, ממוקד בהורות שלו, קשור עם הילדים שלו, ממוקד בחינוך הילדים שלו. כך בכל תחום בחיים. לכן איכות החיים שלנו תהיה תלויה ביכולת המיקוד שלנו, בחיים שלנו, בדברים החשובים ביותר שישנם. ישנן מספר סיבות שמקשות על האדם להיות מרוכז במה שהוא עושה. סיבה אחת שמונעת מהאדם להיות מרוכז במה שהוא עושה, וזה הפרעה חיצונית. זו הפרעה חיצונית, כמו שדיברנו עכשיו, אדם קורא בעיתון, מדבר בטלפון וגם אוכל, הוא מרוכז בבת אחת בכמה דברים. אמנם זה יכול לפתח את הכישרון של האדם לעשות כמה דברים בבת אחת, אבל מצד שני, זה גם יכול להרגיל את האדם לבני חשיבה שאומר, אני לא עושה משהו אחד, רק כמה דברים בבת אחת. ואז יצא שכרו בהפסדו. הוא חשב שירוויח ויעשה כמה דברים בבת אחת. אבל הוא הרגיל את הנפש, שרק אם הוא עסוק בכמה דברים בבת אחת, אז זה מעניין, אז זה מושך את הנפש שלו. אבל אם הוא לא עושה כמה דברים בבת אחת, אז הנפש מתרגלת להשתעמם. מהמקום הזה, האדם מתקשה למקל את עצמו עם משהו אחד. וזו נקודה אחת שחשוב לשים לב אליה. יש הסחות דעת שהן לא חיצוניות, אלא פנימיות. לדוגמה, אדם שדואג הרבה על העתיד, מרגיש חרטה על העבר, אלו מחשבות שמקשות על האדם להתרכז במה שהוא עושה. לא פעם, אנשים כאלו חסרים את היכולת לראות את העולם בפרופורציה נכונה, כי האדם באמצע עבודה יש לו שיחת טלפון, הוא מרגיש שהוא חייב לענות, כי בעיניים שלו, מי כבר זה יכול להיות מעבר לקו? כל שיחת טלפון נתפסת בעיניו כהשיחת הטלפון החשובה ביותר, כשיחת טלפון נדירה מאוד. אבל זה לא כך. יש במהלך היום הרבה שיחות חשובות. הן לא תמיד שיחות דחופות שחייבים לענות עליהן מיד כאן ועכשיו. זו לא שיחה דחופה. אבל האדם שסובל מהסחת דעת, יש לו מעין משוואה במוח שאומרת, שיחת הטלפון שכעת הוא שומע, זו שיחה דחופה. כל שיחה מקבלת משמעות מעבר למה שהיא באמת. זה נקרא שכל שיחה מקבלת משמעות מעבר לכל פרופורציה. אדם באמצע עבודה נכנס דואר אלקטרוני. ובבת אחת נכנס הדואר אלקטרוני. למה? כי הוא מעניק לאותם דברים קטנים שמסיחים את הדעת משמעות רבה מדי, מעבר למה שהיא באמת. כך גם כשהוא דואג על העתיד או מתחרט על העבר. לרוב הוא מוציא את המחשבות שלו מחוץ לכל פרופורציה. אז איך אנחנו מתמודדים עם הבעיה? דבר ראשון, בשביל לנטרל את האשליה שכמה שיותר דברים שאדם יעשה כך הוא יהיה מוכשר יותר, אז חשוב לשנות את המחשבה הזו ולהרגיל את עצמנו לומר שכמה שיותר דברים נעשה, זה יהפוך אותנו לאדם פחות מוכשר, לאדם לא ימוקד, זה ייצור אצלנו מערך נפשי לא מסודר. הוא אולי יהיה כישרוני בפוטנציאל, אבל פוטנציאל לא ממומש, הוא לא תמיד כל כך יעיל. אנחנו מכירים הרבה אנשים עם פוטנציאל לא ממומש. לא פעם בחיים, זה בגלל שהם לא יהיו ממוקדים בחיים שלהם. עוד נקודה חשובה, שימצא פעם ביום, במשך שבועיים, 20 דקות ברצף, עדיף בוקר וערב, זמן קבוע לפעילות קבועה, לעשייה קבועה. פעמיים ביום, 20 דקות, משך שבועיים. פעילות קבועה שבה אנחנו לומדים, פעילות גופנית, תחביב, עבודה, 20 דקות קבועות. שום דבר לא יפריע לנו, ממוקדים רק בעשייה שלנו. מי ש20 דקות קל לו,
40 דקות. מי ש-40 דקות קל לו, שעה. כך אנחנו מתחילים להרגיל את המוח שלנו, באופן קבוע, להתמקד עם משהו אחד. עוד נקודה. אם יש לנו מחויבות, לדוגמה, להיות עם הילדים, יעזור לנו לחלק את המשימה. אם לדוגמה, אנחנו צריכים להיות איתם שעה שלמה, נחלק את זה ל-10 דקות, עוד 10 דקות, עוד 10 דקות. כלומר, נחלק את השעה ל-6 חלקים. פחות או יותר, וכך לא נצטרך שעה שלמה להיות עם הילדים. יש לנו 6 משימות שאנחנו מחלקים אותן, וכך אנחנו 10 דקות, הפסקה של כמה רגעים, עוד 10 דקות, הפסקה של כמה רגעים, עוד 10 דקות. נכון, ההצעה הזו דורשת משמעת עצמית, אבל זה משתלם. כי המחיר וההשקעה שנשלם בעבור משמעת עצמית תמיד תהיה זולה יותר מאשר תוצאות החיים שנחווה אם נחיה חיים ללא משמעת עצמית. בהצלחה.